אני בנה, והיום הגעתי למרכזית באר שבע לבדוק כמה החיילים שלנו באמת מכירים את הארץ. בואו איתי. אתם רוצות שתיכן? זהו, ביחד אתם מוח אחד, כאילו? לא. מה קורה, אחי? מה המצב? תפסתי אותך באמצע הקפה. אני נמצא כאן עם... גל. עידן. עידן, איפה את משרתת? בעיר הבעדים. בעיר הבעדים, כיף. אין תלונות. בסדר. משרתת בקניון. אני הולך לשאול שאלות, אתן הולכות לענות תשובות, ככה המשחק עובד. מי כתב את המנון מדינת ישראל, התקווה? וואו, אפילו... וואו! אברהם הרץ אימבר קוראים לו? לא. לא, אני לא זוכר איך קוראים לו. בסדר, גם נועה קירל זו תשובה מספקת. דניאל צימבר. יפה. איזה מלך בנה את בית המקדש הראשון? איזה מלך? זה שלמה המלך בנות. יפה! וואו, איזה כיף. זה גלגל ההצלה שלכם. שלמה המלך. שלמה המלך. ומי זה הייתי, שלמה המלך? הבן של דוד המלך, צריך קורא לי אמא שלו, של שלמה. בקבע, בדיוק. כמו שאתן רואות אותו, הקים את עיר המלכים באילת. שם של יישוב שהקימו אנשי העלייה הראשונה. פתח תקווה, ראשון, גם הייתה מושבה. טוב! עד עכשיו אתה מתקדם מעולה, תמשיך. אני מרגיש כאילו אני מחכה לאנשים אחרי טיסה. באיזה מלחמה אוחדה העיר ירושלים? ששת הימים. וואו, תקשיב, אני לא יכול להתקיל אותה. לששת הימים? יפה! לאיזה ארגון השתייכה שרה אהרונסון? השתייכה למי? תקשיבו, אני באמת מופתע כאן מכמות הידע שיש כאן. אני יכול גם? יאללה. תודה רבה, הייתם אלופות. יאללה, מה אתם משחקים את עצמכם? יושבים בבית, רגל על רגל, צוחקים. חושבים שאתם יכולים יותר טוב? תירשמו עכשיו לחידון, ואולי תזכו בפרסים. מתנת? אין מתנת. אין מתנת!